תופעת הסרבנות שהפכה בעשור האחרון לאחת הדרכים להבעת שעת נפש של האזרחים כלפי מקבלי ההחלטות, מאתגרת את המשטר שמנסה למזער את התופעה. מה מביא חייל מילואים ששירת בשטחים הכבושים לאורך שנים לצאת במופגן ולסרב להתייצב לשירות? על יניב מזור, סרבן מילואים, בכתבה המרכזית. כשרוב הציבור הישראלי רואה בצבא כהכרח ואף קורא לשתף את האוכלוסייה החרדית בנטל, מחליט רב סמל במילואים יניב מזור לסרב לצו המילואים. החלטתי הפעם לכתוב מכתב סירוב, הצהרה סירוב שאותה העברתי למפקדים שלי. בתגובה לזה במילואים האחרונים הכריחו אותי להתייצב, התייצבתי ונשפטתי בהתחלה ל-15 יום מאסר על תנאי ובהמשך ל-20 יום מאסר בפועל. יניב, בן 31, מורה דרך במקצועו, קיבל את ההחלטה לסרב לאחר שהחל במעורבות חברתית. במהלך 5 שנים האחרונות אני נמצא יותר ויותר מעורב מתוך בחירה אישית במה שקורה בשטחים. וככל שאני יודע יותר ויותר על המציאות בשטחים ועל מה שצהל עושה שם, אז יותר קשה לי להסכים איתה. אז מין תהליך פנימי כזה שהלך והתגבש בתוכי, ואתה יכול לומר שזה השיא שלו. אני גם לאחרונה עברתי לירושלים, והתחלתי גם לעסוק באקטיביזם. כלומר, אני מגיע להפגנות, אני מגיע עם קבוצה שנקראת האיוש לדרום הר חברון. יניב! כל הכבוד! יניב! כל הכבוד! לאות הזדהות עם יניב, התאגדו פעילים חברתיים, כאן מול קלי 6, על מנת לתמוך בהחלטתו של יניב ולהעביר לו את המסר שהוא לא לבד. מאוד כיף שבאתם ורואים אתכם, וזה מרגיש כיף ומרגיש סולידריות. בין המבקרים והתומכים היו גם כאלה שסרבו בעבר לשרת בצבא. אני סרבתי לשרת ב-2001, כשאריאל שרון לא היה שר ביטחון אלא ראש ממשלה, ושלחנו לו וללימור לבנת ו... שהייתה שרת החינוך, מכתב שבו אנחנו מודיעים שאנחנו נסרב לשרת בצבא של כתרים וסגרים וחיסולים ממוקדים ומחסומים והפצצות וטבח באזרחים, שנסרב לשרת בצבא של כיבוש. האינטרס שלנו הוא שכל אדם שיכול יתגייס לצבא ויהיה צורך, אם יהיה צורך, להגן על מדינת ישראל, שהוא יהיה איתנו. היום מה אנחנו עושים? אנחנו מרחיקים את כל האנשים האלה בגלל הדיכוי המתמשך בשטחים שאנשים לא מוכנים לקחת חלק בו. בקרב מתנגדי הכיבוש נשמעים גם קולות אחרים, אשר לא רואים באקט הסרבנות כלי לגיטימי לשינוי פוליטי, ולכן קוראים לפעול לסיום הכיבוש בדרכים אחרות. צעירים וגם מבוגרים שיש להם מצפון צריכים להילחם לסיום הכיבוש בדרך של שכנוע, בדרך של הפגנות, בדרך של פנייה למקבלי החלטות, בדרך של פנייה לקהילה הבינלאומית. לפעמים אפילו לבוא לשירות צבאי, לשרת שם ולשכנע את החברים, זו גם דרך. יניב לא היה סרבן הראשון, וקריאות להימנעות ממלחמות יש ברירה נשמעים כבר משנת 1967. ולמרות שעברו 45 שנה מאז, האוזן הישראלית מסרבת כל פעם מחדש להקשיב להם.